יש פסק הלכה שיש איסור מהתורה לקנות מוצרים מן החי, חד משמעית. לכן אסר אכילת בעלי חיים לאדם. על בשר קשה אנחנו מדברים, שלא תתבלבלו. ככה אומר לנו זה אחד מהראשונים הגדולים, זה מזיק לנפש. <תאחל> <תאחל> אין הבדל בין צער האדם וצער שאר בעלי החיים. זו <תאחל> אמירה ממש מחייבת ומצמררת, והרמב״ם יכול להגיד. לא יותר טוב שלא נוחת. בדין אסור לך לאכול בשר. אנחנו לא יודעים עכשיו איך להתמודד עם זה. אתה יודע איך הותר בשר? בדיוק באותה מידה שהותר לחטוף אישה. אני אסתה ולקחת. היתר הכי בזוי שיש בתורה שאף אחד לא עושה. עזרת לי את האמון ביהדות. אה, אני שמח, לא? זה עוד כלום, לא נגענו היום בגרגיר. אנחנו עכשיו נלמד מדוע יש איסור של קנייה מן החי, צריך טיפה ככה לעקוב, לעקוב אחרי זה והכל יהיה מובן. אז קודם כל נתחיל בבסיס, אנחנו יודעים שצער בעלי חיים היא מצווה מדאורייתא, אין בזה מחלוקת. גדולי הראשונים, הראש, הריף, הרמב״ם, קבעו שזה מצווה מהתורה, וגם האחרונים. אל, זאת המצווה למעלה, ניתן דוגמה קטנה למי שיש בעל חי בבית אז זה גם בונוס, התורה אומרת ונתתי עשב בשדך לבימתך ואכלת ושבעת, זאת אומרת, קודם כל אתה צריך לתת לבעל חי לאכול ורק אחרי זה אתה תאכל. למה? זה נקרא מצווה מונעת. מה היא מונעת? מונעת את הצער בעלי חיים. כי צער בעלי חיים זה איסור מהתורה. אז זה אנחנו יודעים. אז אנחנו יודעים קודם כל שיש לנו איסור מהתורה שאין מי שחולק על זה, כולם מסכימים, כל הפוסקים, שאיסור מהתורה אה, צער בעלי חיים. שלמה המלך אמר במשלי יודע צדיק נפש בהמתו. חז"ל אומרים, רגע, איך שלמה אמר את זה? על סמך מה אמר שלמה יודע צדיק נפש בהמתו? שימו לב לפסוק הזה, שימו לב. שור או כסף או עז כי יוולד, והיה שבעת ימים תחת אמו. זאת אומרת, אמרו חז"ל, מנין לי שיודע צדיק נפש בהמתו? בגלל שכתוב בתורה, בגלל זה שלמה אמר את זה, שמה? ששור או כסף או עז כי יוולד, שבעה ימים צריך להיות תחת אמו. מה זאת אומרת תחת אמו? לינוק ממנה חלב שבעה ימים, אסור להפריד. נכון? לא כמו היום. היום אחרי שעה, מה עושים? איך שהפרה יולדת, מושכים את העגל. למה מושכים את העגל? בשביל שיהיה לנו מילקי. זה האמת, רק בשביל זה. אבל מהתורה, אסור. בואו נראה מה המלבים אומר. תראו עוד נקודה. המלבים בכלל אומר מה זה צדיק. הצדיק הוא המתנהג על פי חוקי הצדק. נכון? ברור. לא לבד שנוהג על פי החוקים האלה עם בני האדם. לא, זאת, לא זה צדיק, כי גם אם באמתו נוהג בחוקים אלה. והוא ממשיך ואומר שיודע תכונות נפשה, לתת לה מה שהיא צריכה, אה, לא להכביד עליה וכולי וכולי. כמו שכתוב, ונתתי עשק בשדך, מה שהראינו מקודם מהתורה. וצער בעלי חיים דאורייתא. ואת זה הוא ילמד ממי? מחוקי הצדיק העליון, שזה השם, זה הכוונה. יודע צדיק נפש באמתו על האיסור להפריד את העגל מאימא שלו. עכשיו יש כאלה שיגידו, אוקיי, בסדר, צער בעלי חיים, הבנו זה מהתורה, אין מי שחולק בזה. אבל מי אמר שהיא מצטערת? אין לה שכל, אין לה תבונה, אין לה בינה, היא לא מרגישה את הצער שלוקחים לה את הילד, כל מיני דברים כאלה. על כל מיני דברים כגון דה, בואו נראה מה היהדות אומרת. נתחיל עם הרמב״ם. אין הבדל בין צער האדם וצער שאר בעלי החיים, מפני שאהבת האם לילדה וגעגועיה אליו אינם נמשכים אחר השכל. אלא אחר פעולת הכוח המדמה הנמצא ברוב בעלי החיים כמו שהוא נמצא באדם. מה הרמב״ם פה אומר? לא שהיא מצטערת, הבהמה, אלא שאין הבדל בצער. הוא אומר אין הבדל בצער, כמו שיש לצער של האדם, פשוט הבנו. בואו נראה, הרמב״ן אומר אותו דבר במילים משלו, אבל זה הרמב״ן אומר גם. כי יש לבהמות דאגה גדולה בזה, ואין הפרש בין דאגת האדם לדאגת הבהמות על בניהם. אין הפרש שהפרה דואגת. שלקחו לה את העגל, או שאימא דואגת שלקחו לה את הילד, אין הפרש, ככה הרמב"ן אומר. כי אהבת האם וחנותה לבני בטנה איננו נמשך אחר השכל והדיבור, אבל הוא מפעולת כוח המחשבה מצויה בבהמות כמו שהיא מצויה באדם. בואו נראה, רש"ר הירש מה אומר, הוא מדבר יותר לאנשים סתומים מה שנקרא. לא מבינים כוח מדמה, אין הבדל, יש הבדל, תסביר לי ברור. ככה אומר הרש"ר. כי כאדם כבהמה, כמו אדם הבהמה, גם היא תחוש ותרגיש, כל חיתוך, דחיפה, הכאה, כובד, עמל רב, פחד, ובעלה, רעב וצמאון. במה הוא לא נגע עוד? נכון? אז אנחנו רואים קודם כל, היהדות אומרת חד וחלק, צער בעלי חיים זה דאורייתא, אין מי שחולק. מה אנחנו צריכים לראות עכשיו? האם מקיימים את מצוות צער בעלי חיים, או, או מה העבירה שעושים, שאמרנו שאסור לקנות? בואו נראה. אז קודם כל יש לנו כלל, מצווה הבאה בעבירה, שהיא עבירה. זאת אומרת, אם אדם רוצה לעשות מצווה, לקחת אתרוג ולולב בסוכות ולעשות מצווה. אבל הוא גונב את האתרוג והלולב, אז האם נפריד ונאמר, רגע, רגע, מה שהוא גנב, הוא גנב זה בנפרד. ומה שהוא לוקח עכשיו לעשות מצווה, מצווה זה בנפרד. אפשר להפריד, תיאורטית, נכון? אמרו חכמים לא. מצווה הבאה בעבירה, הרמב״ם אומר, הקדוש ברוך הוא שונאה, והיא נחשבת uh, עבירה. היא לא מצווה בכלל. זה אנחנו יודעים על מצווה, אבל אם אנחנו נדבר למשל על לאכול ביצים, או לאכול חלב, אין מי שאומר שלאכול ביצים או לאכול חלב זה מצווה, אז, אז מה זה לאכול ביצים או לאכול חלב או לאכול בשר, מה זה? זה הנאה הבאה בעבירה, ומי שמבין קצת ספר, ישמע את הביטוי הנאה הבאה בעבירה, מה שנקרא, אומרים על זה גוואלט, מה זה הנאה הבאה בעבירה? הנאה הבאה בעבירה זה נטו עבירה, הפרדת עגלים בשעת הלידה מימם, אנחנו יודעים שזה קיים, ראינו מקודם את זה הצדיק נפש בהמתו, על האיסור שהתורה אוסרת להפריד ומה שקורה היום בתעשייה, אני ראיתי את זה גם במו עיניי, מפרידים את העגל, איכשהו נולד, ישר, במקום, לא משנה, של העז, של פרה, במקום. שחל, למה מפרידים? שחלילה לא ייקח מהחלב של אימא שלו, למה? בשביל שיהיה חלב, לעשות את המילקי. עכשיו, קיטום מקורם של אפרוחים, בר מינן, משהו, זה, זה, מה, זה הדבר שהכי קשה לי להגיד בשיעור. את הקיטום מקור של אפרוחים, זה הכי קשה לי להגיד. הייתי מעדיף לדלג על זה, אבל כל הזמן אומרים לי לא, צריך להגיד את זה. זה. יש מישהו שיכול לעלות על הדעת, שיכול לקחת אפרוח ולקחת קאטר, קאטר מהבית, קאטר, ולתפוס לו את הראש ולעשות לו ככה על המקור? ומה הם עושים? לכל האפרוחים אבל, ללא יוצא מן הכלל, הם לוקחים אותם, יש להם קאטר חשמלי מהיר, עם אה, באיזה 800 מעלות חום, בלי הרדמה, וקוטמים להם ככה את המקורים. אז זה עוד איסור שאנחנו רואים של צער בעלי חיים, איסור מספר שתיים. יש עוד דברים. חישמול תרנגולים למוות, מה קורה לכל התרנגולות שגומרות להטיל את הביצים? כבר, כבר לא מביאים את התפוקה שלהם. יש סרט, סרט נאה, תולים אותם לסרט נעה, ולמכות חשמל. כן, פשוט, השמדה, הורגים אותם. צער בעלי חיים, איסור מהתורה. במדגרות יש לנו אפרוחים, שתזכרים לא רוצים בהם שימוש, אז אה, גורסים אותם במגרסות של ברזל. ממש ככה, חיים, איך שהם. זה מי הרשה לכם לעשות כזה דבר בכלל? זה איסור גמור מהתורה. לפרה צריך להיות קרניים. ואנחנו לא רואים קרניים שיש לה פרה. למה? כי קוטמים להם את הקרניים. פעם היה שיטות עם קאטר גדול, היום יש שיטות עם איזה סודה כאוסטי, לשים, שזה ישרוף לו את הקרן שלא יגדל. זאת אומרת, אנחנו יודעים היום בחוש שבתעשייה עוברים על מצוות צער בעלי חיים, ואנחנו יודעים שמצוות צער בעלי חיים היא דאורייתא. ואנחנו יודעים שבעלי החיים מרגישים, אז אנחנו יודעים כרגע את האיסור. עכשיו אמרנו מה האיסור. עכשיו אנחנו נשאל משהו. הביצה לכאורה היא כשרה, אבל האם היא מיותרת לאכילה? כשר אבל אסור. מה זאת אומרת? אנחנו יודעים שבהלכה היהודית לא מספיק רק גוף הדבר שיהיה כשר, צריך שיהיה לו תהליך כשר. בואו ניקח דוגמה. תבל, מה זה תבל? תבואה. שלא יוציאו הוציאו מעשרות, היא כשרה, אבל אסור לאכול אותה. עורלה, מה זה עורלה? בן אדם גדל או תפוח בעץ, או תפוז, עבר רק שנתיים, לא שלוש שנים. אסור לו לאכול, אבל זה תפוז, הוא כשר, לא? הוא כשר אבל אסור. איך שלא נקרא לזה, כשר אבל אסור, לא כשר, זה לא משנה המילים. הוא אסור באכילה. זאת אומרת, אנחנו רואים שלא של... רק שבוחנים את הדבר, אנחנו בוחנים אותו גם על הדרך שלו. איך הוא הגיע אלינו? הוא הגיע אלינו באיסור, או שהוא הגיע אלינו בהיתר? נכון? אם התפוז, אותו תפוז כשר הגיע אלינו באיסור, אסור לאכילה, הוא תבל. אם אותו... וזה לא רק, לא רק בזה, כל זה, מה זה שביעית? מה זה איסור כליים? יין נסך, פת עקום, כל הדברים האלה הם דברים שמותרים לאדם, רק הדרך שלהם היא באה בדרך של איסור. אז, אז מה נשאר לנו לשאול, לראות? נשאר לנו לשאול פה שאלה פשוטה. האם מותר לשתות חלב כשר שנחלב תוך איסור תורה של צער בעלי חיים? זאת שאלה שאנחנו צריכים לשאול. או האם מותר לאכול ביצים קשרות שהוטלו ש... ש... תוך כדי התעללות קשה, שזה איסור של צער בעלי חיים? השאלות האלה הן שאלות מאוד תובעניות. בתקופת התנ״ך לא היה תעשייה. לא היה תעשייה, לא היה צער בעלי חיים בחליבה, שגם העגל היה יונק ולא היה מופרד מאימו. נחשוב בהיגיון, לא היה תחליפי חלב. אם העגל לא היה יונק, העגל היה מת, נכון? לא היה ביצים בכלל. ביצה סוללה, מה שעושים לתרנגולים, שתיארנו מקודם, את העבירות הקשות, הקיטום, כל הדברים. לא היה ביצים בכלל, מי היה לו ביצים? מי שהיה רוצה לאכול ביצים, היה מחפש בחוץ, בשדה. עכשיו אנחנו נשאל שאלה. אמרנו מקודם שתפוח עץ או תפוז, לא משנה לצורך העניין של עורלה, שהוא רק שנתיים, הוא אסור. ביצה של צער בעלי חיים כן יהיה מותר לאכול אותה? איפה, מה חסר לנו פה? אני אגיד לכם. יש בתורה איסורים, זה נכון. מלבד האיסורים, יש איסורי הנאה. מה זאת אומרת איסורי הנאה? נכון שאסור לעשות את אותו הדבר, אבל אם עשית אותו, אז זה לא אסור לי בהנאה. מי אסר איסורי הנאה? רק סנהדרין אסרו איסורי הנאה. ניקח דוגמה קלאסית של תפוז, שאדם, של אורלה, אדם קילף את הקליפה, מהקליפה רקח אותה, עשה צבע, מהצבע, צבע הבגדים ומכר את הבגדים. עכשיו חכמים דנים בשאלה, אם לוקחים את הבגד הזה, אם מותר ללבוש אותו או לא מותר ללבוש אותו, מה חז"ל אומרים? ישרף הבגד. למה? אסור ליהנות מהבגד הזה שניצבה מהקליפה של התפוז שהיא הייתה עורלה. אז אם זה ככה, אז בואו נשאל שאלה. למה סנהדרין לא אמרו אסור לאכול את הביצים כי הם עשו עליהם איסור צער בעלי חיים? כי לא היה. אז אי אפשר לשאול את השאלה. כל בר דעת יכול להבין בדעתו היום, הרי יש כלל, מתי סנהדרין גזרו איסור הנאה ומתי לא, לא בכל מקום, יש מקומות גזרו איסור הנאה, יש מקומות לא גזרו, מתי הם גזרו איסור הנאה? מתי שהם ידעו שאדם יעשה את זה לכתחילה. זאת אומרת, אם לא נגזור לו איסור הנאה, אז הוא יעבור על האיסורים, יעבור על האיסורים. אה, אתה תעבור על האיסורים? אז עכשיו אנחנו גוזרים עליך שיהיה איסור הנאה? זאת אומרת שאם עשית היה אסור לך לאכול את זה. כל בר דעת מבין היום שאם היה לנו סנהדרין, אבל מה אומרים, מה יגידו לכם בחוץ אם תגידו? יהיו לך ביצה כשרה, אין איסור הנאה היום, אין סנהדרין, אתה לא יכול לקשור את זה. אז בואו נראה מה כן יש לנו, ולמה בכל זאת זה אסור. בואו נראה. האיסור הוודאי והמוחלט, הוא לא יכול להיות באיסור הנאה כי אין לנו סנהדרין כמו שאמרנו, בקניית מוצרים מן החי. למה? כי עצם הרכישה תומכת בשיטת הגידול של התעשייה, הווה אומר, תומכת ומקיימת את המשכו של איסור צער בעלי חיים. רגע, רגע, אם אתה קונה ביצים, אם אתה קונה חלב במי אתה תומך? בתעשייה. שמה הם עושים? את אותם העבירות שהזכרנו. אז מדין זה נאסור. איך מדין זה נאסור? איזה מצווה זאת? איזה מצווה זאת בתורה? זאת המצווה. ולפני העיוור לא תיתן מכשול ויראת מאלוהיך. לפני העיוור זה גם עיוורון תבוני ולא רק עיוורון אה, פיזי. מה המצווה הזאת למעשה? זה מצווה לא תעשה. שהיא אוסרת על הכשלת העיוור בדרך, נקרא עליה רק כמה מילים שנבין. שורש המצווה. מדוע התורה צוותה את המצווה הזאת? בשביל תיקון העולם, שיהיה עולם מתוקן, שיה כפשוטו, כך אומר ספר החינוך. איפה היא נוהגת? בכל מקום ובכל זמן, בין בגברים ובין בנשים. אתם רואים? ועובר עליה, והסיע את חברו לדעת עצה שאינה הוגנת לו, או, אנחנו נמשיך מאו, סייע אותו בדבר עבירה, עזר לו בדבר עבירה, עבר עליו זה, עבר עליו מהתורה, והוא כעובר על מצוות המלך. הרמב״ם אומר, <coughs> כי איסור לפני עבר הוא שמי שהוא חוטא, אסור לנו לגרום לו שימשיך בחטאו עוד ועוד. אנחנו יודעים שהאדם הזה חוטא, הוא מתעלל, נגיד, עזבו את השיח, בואו נגיד בן אדם פרטי, שיהיה קל להבין בראש. אנחנו יודעים עכשיו שיש לו בעלי חיים, הוא מכה אותם, הוא מתעלל בהם, והוא מוכר את התוצרת שלהם. אז עכשיו אנחנו אומרים, רגע, אם אנחנו יודעים שהוא חוטא, אסור לי לקנות ממנו, כי אני תומך בשיטה שלו, שהוא ימשיך לעשות אותם, ואז אני שותף בדבר העבירה. אבל זה לא אני אומר, בואו נראה מה הרמב״ם אומר. וזה האיסור, איסור מסייע, כך זה נקרא, ביד עוברי הסיוע מאפשר את קיום העבירה, שעל ידי הסיוע שלך, הרמב״ם מדייק פה בלשון, אנחנו לומדים פה ממש משפטים עכשיו, זה ממש לומדים משפטים. מה הרמב״ם אומר? אומר, מתי זה איסור מסייע בידי, בידי עוברי העבירה? כאשר הסיוע, למשל הכסף פה שאני קונה, הוא מאפשר את מה? את המשך של קיום העבירה. זאת ההלכה ברמב״ם. רמב״ם, הלכות רוצח ושמירת נפש. וזאת הלשון. כל המכשיל עיוור בדבר, וסיוע, עצה שאינה הוגנת לו, או, אנחנו נתחיל מכאן, מ או. או שחיזק ידי עוברי עבירה שהוא עיוור למה הוא עיוור? למה זה שמגדל מה שאמרנו הוא עיוור? ואינו לא רואה דרך האמת למה הוא לא רואה דרך האמת? מפני תאוות ליבו של הכסף הרמב״ם אומר את זה הרי זה עובר זה לא מצווה מחכמים הוא עובר בלא תעשה זה מהתורה זה רמב״ם הרי זה עובר בלא תעשה שנאמר ולפני עיוור לא תיתן מכשול זה הלכה פסוקה יש מושג וחזל. למדתי את זה מגיסי היקר במסכת הוריות, זיל קרא ברבאו. מה, זה, מה זאת אומרת? זיל קרא, לך תראה ברבאו, בתינוקות של בית רבן. שרוצים להגיד למישהו על, על משהו שהוא כל כך ברור, כל כך פשוט הלימוד, אז חכמים לא אומרים לו לך תראה בספר, לך תשאל את הרב. לך תלמד במורי, לך תשאל את הילדים. זה ההלכה הזאת, זה זיל קרא ברבאו, לך תשאל את הילדים הקטנים. כולם יגידו לך איסור צער בעלי חיים אסור, אם אתה מסייע בזה, זה... סיוע בדבר עבירה. מה מה יצא לנו מכאן? ולכן חל איסור גמור לקנות בשר, חלב וביצים. ואנחנו מדברים על לקנות. כי ברכישה אנחנו מסייעים ביד אותם עוברי עבירה שממשיכים לעשות עבירות כאלה חמורות מהתורה. אסור לי בתור יהודי מאמין, בתור שאומר תורה ומצוות, לתת יד לעבירה לכתחילה, לא ב, ל, שזה לא ידעתי, כן ידעתי, בלכתחילה, לעשות את זה פיזית ממש, וממשיכים בזה, זה איסור גמור, בוודאי. אנחנו נעצור עם זה, נמשיך עכשיו, ננגר בקורבנות. יש הרבה לגיטימציה בהלך רוח של הרחוב היהודי על העניין של הבשר בגלל הקורבנות. זאת אומרת, כן, מה אתה מרחם? התורה לא מרחמת, זה לא נכון. הנה עובדה, היה קורבנות, מקריבים, והיה ככה, והיה ככה, והיה ככה. אז בואו נראה מה התורה אומרת על הקורבנות, לא מה הלך רוח בחוץ אומר. הרמב״ם, בספרו מורה נבוכים, כותב כך: כל בעל חיים מתפתח בדרגתיות, במרחב בזמן, והוא מתאר כיצד העצב הרך הופך לגיד קשה. יש הדרגתיות, כמו שבעל חי מתפתח. כן? זאת אומרת, תהליך מסוים. ובדומה להנהגה הביולוגית הזאת, באו דברים רבים בתורתנו. כי זה רמב״ם, באו דברים רבים בתורתנו, כי אי אפשר לצאת מניגוד לניגוד בבת אחת. ככה הוא מתחיל לפתוח. נכנס פה לאיזה דרמה רצינית. הוא אומר, קודם כל תבין כלל, יש לנו הרבה דברים בתורה, אני בתור רמב״ם אומר לך, שהם באו בהדרגה, כי אי אפשר היה לצאת מניגוד לניגוד בבת אחת, אז הם באו בהדרגה. ועכשיו הרמב״ם ממשיך להסביר. הקורבנות הם מעבר הדרגתי מעולם של אלילות לעולם של עבודת השם אמיתית. בואו נראה. לשון הרמב״ם, תראו איזה תענוג לקרוא את הלשון שלו, ממש תענוג, כל פעם שאני קורא את זה זה מחדש. והדרך המפורסמת בעולם כולו, הוא מדבר לא על העם היהודי, על כל העולם, שהסכינו אליה באותם הימים, והפולחן הכללי שגדלנו עימו, לא היה אלא להקריב מיני בעלי חיים באותם מקדשים שהציבו בהן הצורות של עבודה זרה ולהשתחוות להן ולהקטיר קטורת לפניהן. קודם כל תדע שמה היה הדרך המפורסמת אז בעולם כולו? כולם הקריבו ועבדו עבודה זרה. ממשיך. לא הצריכה חוכמתו, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא הבין שאי אפשר להגיד לנו שנדחה את העבודה הזאת, את הדרכי פולחן האלה ולעזוב אותם ולבטלם. למה? כי זה היה באותם ימים דבר שאין להעלות על הדעת לקבלו. בהתאם לטבע האדם, אשר לעולם נוח לו במה שהסכין אליו. צודק הרמב״ם או לא? הנה אני רואה ילד קטן מגיל חצי שנה, הביאו לו נקניקייה. הולך, בגיל עשרים, לך תדבר איתו שלאכול בשר זה משהו לא. הוא לא יכול להבין את זה בכלל. זה מה שהרמב״ם אומר. הוא אומר, אי אפשר היה ל... לה... השם לא יכול להגיד להם לא, כי הדרך של האדם נוח לו במה שהסכין, וככה הם גדלו, הם גדלו על הק לכן, מה השם עשה? השאיר יתעלה השם את מיני העבודות האלה. אמר, טוב, אני אשאיר את הקורבנות. והעבירן מאותם נבראים לדברים דמיוניים, זאת אומרת לעבודה זרה, שאין להם מהות אמיתית להיות לשמו יתעלה. העביר אותם משם. העביר אותם למה? לצד של התורה, לצד שלו. זאת אומרת, הקורבנות באו לסייע לבני ישראל לפרוש מעבודת האלילים, כן? מכיוון שבאותה העת סגד כל העולם לאלוהיו בקורבנות, לא היו בני ישראל מוכנים לקבל תורה שאין בה קורבנות, זה סיכום של מה שקראנו עכשיו, לכן הוא הורה להם להקריב לו ולא לאלילים. ממשיך הרמב״ם ואומר, שימו לב, לו לא ציווה לעבדו בלא קורבנות, הוא רוצה להמחיש לנו כמה זה בלתי אפשרי היה. אז הוא אומר, הדבר היה דומה כאילו בימינו היה בא נביא, בימינו, הקורא לעבוד את האל והיה אומר, האל ציווה עליכם שלא תתפללו אליו. ולא תצומו ולא תשבו אליו בעת שרה עבודתכם תהיה רק מחשבה בלי מעשה כלל תשבו בספה ותחשבו על אלוהים מישהו היה מקשיב לנביא הזה? הרמב״ם אומר תבין שאם השם היה אומר בלי קורבנות לא היו מקשיבים לזה מילה אחת זה כך הוא מסביר לדברי הרמב״ם דיני הקורבנות נועדו לבידול מהעבודה זרה שימו לב כי מין זה של פולחן תראו מה בנוסף אומר הרמב״ם, ולשון הרמב״ם, כלומר הקרבת הקורבנות, אף על פי שהוא לשמו יתעלה, לא הוטל עלינו כמו שהיה בראשונה, מה זה בראשונה? בדרכי עבודה זרה, איפה הם היו מקריבים? בכל מקום, בכל זמן, לא צריך כהן, וכולי וכולי וכולי. אז הוא אומר ככה, לא הוטל עלינו כמו שהיה בראשונה, כלומר בכל מקום ובכל זמן, והוא קבע את הקרבת הקורבנות, זאת אומרת, אלוהים, התורה, קבע את הקרבת הקורבנות בבית אחד, בבית המקדש, ולא יוקרב במקום אחר, ולא יהיה כהן. אלא בעל יחוס מסוים, יש לנו פה מערכת חוקים, נכון? מה הרמב״ם אומר את זה? <laughs> זה פלא פלאים, זה רק הרמב״ם יכול להגיד כזה דבר. כל זאת להמעיט מין זה של פולחן, זה תחבולה. ושלא יהיה ממנו אלא מה שלא הצריכה חוכמתו שימנעו ממנו כליל. הרמב״ם בא ואומר לנו, כל הדינים של הקורבנות בספר ויקרא, וצריך שיהיה ככה וכהן, ומקריבים פה ועושים ככה, ובין הערביים, וזה רק בשעה הזאת, כל זה למה? זה תכסיס בשביל להמעיט את המין הזה. לצמצם. הרמב״ם אומר תפילה ומצוות זה אמצעי לעבוד את השם, נכון? אבל זה אמצעי קרוב. אבל קורבנות זה אמצעי רחוק לעבוד את השם. זה מהלשון שלו. אלא כל עניינם זה הלשון של הרמב״ם. אלה, להרחיק את האדם מן העבירה של פולחן עבודת אלילים. זה כל העניין שלהם שהיה, מה שהובא לנו בתורה קורבנות. נסכם את זה עוד פעם, יש שחשבו שהדינים הרבים של עבודת הקורבנות ממה הם נבעו מחשיבות ומקדושה. לא, זה קדוש, זה חשוב, זה רק בזמן הזה, רק פה, רק שם. בא הרמב״ם ואומר הפוך, בכדי להמעיט מן זה של פולחן, שאין הוא חשוב כל כך, אלא רק מטרתו לסייג את האדם מאותה עבודה זרה. ואז הרמב״ם מצטט, הוא מביא את האסמכתות שלו. מה הוא אומר? מביא את הנביאים, הנביא הראשון, שמואל, ויאמר שמואל, למי שלא יודע, אני, לא, לא, בכל אופן כדאי שתדעו, שנביא אומר משהו, זה לא, אה, זה דעת הנביא, אבל הדעה שלי אחרת. אין חיה כזאת ביהדות. כי נביא זה דבר השם. זה לא רמב״ם, ונביא זה לא ראשונים, וזה לא צדיקים, וזה לא כלום. נביא זה דבר השם. זה בדיוק כמו לוחות הברית שמשה הוריד, אם שמואל אומר משהו, או ישעיהו, או כל נביא, זה נטו דבר השם. זה כלי שאמר את דבר השם. והוא אומר שמואל, החפץ לאדוני בעולות וזבחים, כשמוע בכל השם? זה בשאלה. הנה שמא. מזבח טוב, לשמוע בקול השם יותר טוב מזבח, להקשיב מחלב אלים, יותר טוב. הרמב״ם מביא את שמואל ומביא את ישעיהו. כשישעיהו אמר, נביא בא והתנבא לעם ישראל, ומה אמר להם? למה לי רוב זבחיכם, יאמר השם, שבעתי עולות אלים וחרב מריעים ודם פרים וכבשים ועתודים, לא חפצתי. עוד נביא בא ואומר לעם ישראל, אני לא חפץ בזה. ירמיהו זה הכי חזק. זה נביא שמדבר ברחל בתך קטנה. שלא תבוא ותאמר, אה, כך או כך או כך. תראו באיזה דיוק. כי לא דיברתי את אבותיכם, לא דיברתי עם האבות שלכם. ולא ציוויתים, לא רק שלא דיברתי, גם לא ציוויתי. ביום הוציא אותם מארץ מצרים. נכון? ממתי נהיינו לעם? שיצאנו מארץ מצרים. על מה לא ציוויתי? על דברי עולב הזבח. מה זה עולב הזבח? עולב הזבח זה קורבנות. בא נביא ואומר לעם ישראל, בשם השם, השם אמר, אני לא ציוויתי אתכם על דברי עולב הזבח. אלא מה? כי אם את הדבר הזה אשר ציוויתי אותם לאמור שימעו בקולי והייתי לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לעם. הרמב״ם בא ומראה אסמכתות על מה שהוא לימד אותנו מקודם. ואז הוא אומר, זה לשונו, דברים אלה היו קשים לכל מי שיראתי אותם, בטח שיהיו קשים, כי זה לשחוט פרה קדושה. ככה הרמב״ם אומר, יודע אני שבהכרח עתירתה נפשך בערעור ראשון מעניין זה, תראו איך הוא כותב בספר, למי הוא פונה? לאדם הלא מאמין? הוא פונה לאדם, לגדולים הוא פונה. הוא אומר, אני יודע שבהתחלה שבהתחלת עתירתה מלהבין את זה ככה. מהו הקושי הנפשי, ואז הוא שואל, מה הקושי הנפשי הגלום בעמדה הזו? איך זה יכול להיות שיבואו ציוויים ואיסורים ומעשים גדולים ומפורטים מאוד בזמנים קבועים וכולי וכולי, והם כולם בלתי מקוונים לעצמם. אלא מה? למען דבר אחד, כאילו זו תחבולה. שחיבל האל לנו כדי שנשיג את כוונתו הראשונה. זה הקושי להבין את זה. ומה, הוא אומר, אם תבוא לשאול מה מונע אותו התעלל לצוות עלינו את כוונתו הראשונה ולתת לנו יכולת לקבל זאת, תגיד, רגע, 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 אם זה ככה, אז שהשם היה אומר אל תקריבו קורבנות, טוב, אמרת לי שאם השם היה אומר אל תקריבו קורבנות לא היו מקבלים את זה, כי אז נוח לאדם במה שהסכים, אז היית נותן לאדם יכולת לקבל זאת. אז השאלה הזאת זה כאילו שהשם יתערב בבחירה החופשית של האדם ויהפוך אותו לרובוט אז בגלל זה הרמב״ם אומר ככה, אף על פי שהניסים זה השתנות של טבע, יש לנו ניסים בתורה ורואים קריעת ים סוף, השתנות של טבע וכולי, כן? הרי את טבעם של פרטי בני אדם, כך אומר הרמב״ם, אין האל משנה בשום אופן על דרך הנס. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא פוגע בבחירה החופשית, ובגלל זה בתורה גם אין קיצורי דרך חינוכיים. וככה הרמב״ם נועל את הדבר. בוא נראה, אולי, זה רק הרמב״ם אומר ככה? בואו נראה מה, תראו מה דוד אומר בתהילים ומה רש"י אומר. "זבח ומנחה לא חפצת", כך דוד אומר, ל... כלפי השם, "זבח ומנחה לא חפצת, אוזניים לי כרית, נתת לי אוזניים". למה? למה לשמוע? שעולה וחטאה לא שאלת, אתה לא ביקשת בכלל עולה וחטאה. בוא נראה אם רש"י מבין את זה, כמו שאנחנו מבינים, מה רש"י אומר במקום על הפסוק הזה בתהילים? "זבח ומנחה לא חפצת", נכון? ביום מתן תורה, כעניין שנאמר, אם תשמע בקול השם, לא. ויותר מזה, ורש"י ממשיך ומביא את הנביא ירמיהו בדיוק מה שהרמב״ם מביא וכן הוא אומר כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתים וכולי וכולי כמו שהרמב״ם אומר בוא נראה, האם זה רק הרמב״ם ורש"י סוברים כך? חז"ל זה הרבה יותר קדום מהרמב״ם זה הרבה לפני הרמב״ם ומה חז"ל אמרו? אמרו בוא נסביר לך את הקורבנות בש, בשתי מילים מה זה הקורבנות לפי שהיו ישראל להוטים אחר עבודת כוכבים במצרים, עבודת כוכבים, עבודה זרה, והיו מביאים קורבניהם לשעירים כי דכתיב, ולא יזבחו את זבחיהם לשעירים, הם היו מקריבים למולך, הם היו לוקחים את הילדים שלהם והורגים אותם, אנחנו נראה את זה בפסוקים. אז ככה חז"ל אומרים, ואין שעירים אלא שדים שכתוב ויזבחו לשדים, והיו מקריבים באיסור במה וכו', ופרעניות בעולם. אמר הקדוש ברוך הוא, זה לשון חז"ל, לפני הרמב״ם. כן? על הקורבנות. שימו לב. אמר הקדוש ברוך הוא, יהיו מקריבים לפניי בכל עת קורבנותיהם, באוהל מועד, והם נפרשים מעבודת כוכבים והם ניצולים. זאת אומרת, מה חז"ל אומרים? אותו דבר, מה שהרמב״ם אמר. שיקריבו לי ולא להם. אלה הפסוקים שאנחנו יכולים לראות. ויזבחו את בניהם ואת בנותיהם לשדים. הם היו הורגים את הילדים שלהם. וישפכו דם נקי, דם בניהם ובנותיהם אשר זיבחו לעצב בקנאה ותחנף הארץ בדמים. זה בתהילים, ירמיהו כותב, ובנו במות תופת, לשרוף את בניהם ואת בנותיהם באש אשר לא ציוויתי ולא עלתה על ליבי, וכולי. יש לנו את הנביא מיכה, שהנביא מיכה אומר, איזה תענוג לקרוא את הלשון שלו, במה אקדם השם, אקף לאלוהי מרום, אקדמנו בעולות, זה עם סימן שאלה, בעגלים בני שנה, בזה אני אקדם את השם, הירצה השם באלפי אלים, ברביבות נחלי שמן? האתן בכורי פשעי, בכורי זה פרי בטן שלי, על הפשע שלי, אני אקריב את הילד שלי, ככה הם היו נוהגים אז. פרי בטני, חטאת נפשי, אני אקריב את הפרי בטן שלי, תמורה חטאת, לא, הגיד לך. כל המפרשים אומרים פה, על המילים האלה, הגיד לך, זה ממש נורה אדומה כזאת שקופצת. שהנביא פה אומר להם, עכשיו תשמעו דבר השם, מה השם אומר, נטו. הגיד לך אדם מה טוב, ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד ועצנה לכת עם השם אלוהיך. אנחנו יכולים לומר לסיכום של עבודת הקורבנות, הייתה קשורה בנסיבות היסטוריות ומטרתה להרחיק את עם ישראל מעבודת האלילים, חסל פרשת הקורבנות. אנחנו נעבור עכשיו למיתוס הידוע שכל הזמן אומרים לנו אין שמחה אלא בבשר ויין, נכון? <ש> חלק <ש> מכירים, חלק לא, בואו נעבור על זה. נמש... נעבור על זה. אין שמחה אלא בבשר ויין. אז קודם כל המקור זה תלמוד בבלי, שהתלמוד אומר ככה. שנאמר ושמחת בחגיך, במה משמחם? התלמוד שואל, אומר ביין. רבי יהודה אומר, אנשים, מה זה, זה ביין? כל אחד במה שהוא שמח. אנשים בראוי להם, ונשים בראוי להם. אנשים בראוי להם, מה זה? גברים, מה הם אוהבים לשמוח יין? ונשים במה? אין חדש, כמו תמיד. תניא רב יוסף, מה הוא אומר בבבל? בבגדי צבעונין. בארץ ישראל, בבגדי פשתן. בגדים בקיצור. ככה הגמרא דנה, במה, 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 במה אדם שמח. ואז... תניא <טניה> רבי יהודה בן ביתרה הוסיף איזה משפט שתראו מה עשו מהמשפט שלו. מה הוסיף? בזמנם בית המקדש לא קיים. אז הוא אומר בזמן שבית המקדש היה קיים אין שמחה אלא בבשר. שנאמר וזבחת שלמים שם ו... ושמחת לפני השם אלוהיך. סך הכל רבי יהודה בן ביתרה הוסיף משפט באותו סוגיה שאומר אז בזמן בית המקדש השמחה הייתה גם בבשר שהיו מקריבים קורבן. יש לנו בית המקדש עכשיו, והוא ממשיך ומוסיף, זה לשון של טניה רבי יהודה בן בטרה. עכשיו, שאין בית המקדש קיים, שנת 2014, כמו בשנה שלו, אין שמחה אלא בעין, לא בבשר, שנאמר, ואין אשמח לבב אנוש. <coughs> ואיך לקחו את הדברים האלה ואומרים, השמחה היא בבשר, הלאה. התלמוד במסכת בבא בתרא, כמדומני זה רבי ישמעאל, כן? מיום, ש... אמרו ככה חז"ל, שימו לב, זה, זה, פה זה לשון מאוד חזקה, מיום שחרב בית המקדש, כן, בית המקדש, דין הוא שנגזור על עצמנו שלא לאכול בשר, מה אומרים חכמים כאן במראה? מיום שחרב בית המקדש, לא לפנים משורת הדין אל תאכל בשר, לא יותר טוב שלא נאכל, בדין אסור לך לאכול בשר, אנחנו לא יודעים עכשיו איך להתבודד עם זה, הם לא ידעו, הם אמרו, אנחנו אומרים, האנשים לא מקשיבים. אז נגיד להם משבת לשבת, יש כל מיני דברים כאלה בהלכה שאמרו, אז תלמידי חכמים יאכלו משבת לשבת, אחר כך ניסו ואמרו, עם הארץ אסור לו לאכול בשר, כל מיני דברים, רצו לקיים את זה, אבל זו גזירה של, של, שלא עמדו בה, שהציבור לא עמד בה, מה שנקרא. גם בעניין הקבלה מובא בספר צדיח חמד בשם הארי, שגם הוא מסכים עם זה, שהשמחה בבשר מדוברת רק בקורבן, בקורבנות, בקורבן השלמים. אנחנו ראינו, בואו נראה עכשיו מה התורה אומרת, לא ראינו מה התורה אומרת. ראינו חכמים, ראינו חז"ל, ראינו רמב"ם, נכון? בואו נראה מה התורה אומרת. אז אנחנו נתחיל ככה, התורה מתחילה בבראשית פשוט. ויאמר השם אלוהים, הנה נתתי לכם את כל עשב זרע וכולי וכולי, נכון? לא צריך לקרוא את הכל. ולא רק לכם יהיה לאוכלה כל זה, ולכל חיית הארץ, ולכל עוף השמיים, כולם היו טבעונים. בראשית, אין מי שחולק על זה, כולם, היה... אלוהים ברא את העולם, ברא לפי בראשית טבעונות, זה מה שהוא ברא. ולכל רומס על הארץ אשר בו נפש חיה, כולם אפילו חרקים, כולם, כל ירק עשב לאוכליו, והיא כן, ככה היה. רש"י אומר, במקום, לא הרשה לאדם ולאשתו להמית בריאה ולאכול בשר, לא הרשה להם כזה דבר, אך כל ירק עשב יאכלו יחד כולם, האדם ובעלי החיים כולם יאכלו את זה. והרמב"ן מוסיף במילים שלו, למה לא הרשה להם? שלא תחשוב זה איזה ממתק או איזה זה. לא הרשה להם, בגלל שזה לקחת נפש. ככה הרמבן אומר שמה. שגם הוא רוצה לחיות וגם הוא רוצה להיות, כן? מסביר למישהו שפחות מבין. ספר העיקרים, רבי יוסף אלבו, אחד מהראשונים הגדולים והחשובים, אומר כך, מלבד מה שיש בהריגת בעלי החיים, אכזריות וחמה, נכון? ושטף אף. ולימוד חונה רעה אל האדם, לשפוך דם חינם. חוץ מכל הדבר האכזרי הזה שיש לנו בהריגת בעל חי, עוד יוליד אכילת הבשר קצת מבעלי החיים עובי ועכירות ואטימות בנפש. כאילו זה מזיק לנפש של האדם לאכול, על בשר כשר אנחנו מדברים, שלא תתבלבלו. זה מזיק, ככה אומר לנו זה אחד מהראשונים הגדולים, זה מזיק לנפש. לכן אסר אכילת בעלי חיים לאדם. על האדם הראשון, הוא מסביר למה הוא אסר לו את אכילת בעלי חיים. עד כדי כך, תראו לאיזה דברים זה מגיע, זה, זה רבי יוסף אלבו. אנחנו עוברים לספר ויקרא, בספר ויקרא יש משהו לא מובן, הפתעה. מה התורה אומרת? שימו לב. איש איש מבית ישראל, כן, כל אדם, אשר ישחט שור או כסף או עץ במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה. אבל ואל פתח או אל מועד לא הביאו להקריב קורבן להשם, זאת אומרת הוא לא שחט בשביל להקריב קורבן, זאת אומרת למה הוא שחט? לאכול, נכון? לא להקריב קורבן. דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ונכרת האיש ההוא מקרב עמו. נכרת זה כרת, זה מיתה. התורה אומרת, אם אדם מקריב, שחט בהמה, לא לצורך קורבן, בספר ויקרא אומרת את זה. הוא חייב מיתה. ככה התורה אומרת. זאת אומרת, הותרה אכילת הבהמה רק בהזמן, בהקרבת הקורבן, לא כל קורבן, כן? היה קורבן שלמים רק אז, אבל שאין ת... הוא שחט לא לצורך קורבן, לא סתם חכמים אמרו לפני זה, דין הוא שנגזור על עצמנו שלא לאכול בשר, עם כל הדברים האלה. כן? דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ומתחייב כרת. אמנם יש כאן מחלוקת בין רבי ישמעאל ורבי עקיבא, כן, בהבנה של המקום הזה, אבל דעת רבי ישמעאל וגם דעת הפשט, רבי ישמעאל דיבר, דיברה תורה כלשון בני אדם. ברור, מובן, אין שום דבר מסופח, הוא לא דורש תהילי תהילים ולא כאלה. גם הרמב"ן, כן, פסק כרבי ישמעאל, שמה שהאיסור כרת זה לשחוט בהמה לאכילה שלא לצורך קורבן. אנחנו עוברים ל...במדבר. במדבר, עם ישראל עשה ממצרים, ראה את כל הניסים, עשר מכות, קריעת ים סוף, נעזוב את כל הניסים. בינינו יש יותר מזה? הוא הולך במדבר עם אלוהים ועם משה. לא משנה כל הניסים. אני. אלוהים איתו, ומשה איתו, והם אוכלים מן, שמן זה לחם אבירים, אכל איש, והיה יורד עם טל מלמטה וטל מלמעלה. היגייני, כן? עטיפה, היה בו כל הטעמים האפשריים, חז"ל אומרים. מה זה הולכים עם משה ועם אלוהים, זה, זה, זה גן עדן, מה צריך יותר מזה? ומה הם אומרים? אנחנו רוצים בשר. ואז השם משה בא להשם ואומר לו, מה אני אעשה? מאיפה אני אביא להם? מה הם רוצים בשר? וזה, השם אומר לו, אני אתן להם, לא יום אחד, לא יומיים, לא. חודש ימים. עד אשר יצא מאפכם והיה לכם לזרע יען, כי מאזתם את ה אדוני אשר בקרבכם. למה מאזתם את ה אדוני אשר בקרבכם? מה הם אמרו, אנחנו רוצים לעבוד עבודה זרה? מה ההבדל בינם לביני שאני אלך לסופר, אני... סלח לי, אתה יכול להביא לי שני קילו שניצל? מה ההבדל? מה ההבדל? מה, מה הם ביקשו? בשר. מה הם ביקשו? בשר. יש... אמא לא קנית לנו עוף לשבת. יש כאלה מודעות שראיתי בעיר. זה מה שהם ביקשו, בשר. והשם אומר לו, כי מאסתם את, את השם אשר בקרבכם. הבשר עודנו בין שיניהם, ואז השם, והייך אדוני בעם הכר הבא מאוד, ויקרא שם המקום ההוא כברות אהבה. אנחנו נמשיך בתורה. אברבנאל, תראו מה הוא כותב על, ה, על העניין הזה, על קברות התאווה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, הנה עניין הבשר זה לא מזון הכרחי, זה שאלת זוללות ומילוי מעיים. אברבנאל זה אחד מהגדולים, ותאווה גוברת. מפני זה, לא אמר השם, הקדוש ברוך הוא למשה שייתן לישראל בשר. כי אם לחם, שהוא מזון נאות והכרחי למזג האדם. וזהו, הנני ממתיר לכם לחם מן השמיים ולא בשר מן השמיים. כך דברי הרב אברבנאל. אנחנו מגיעים לדברים ואנחנו רואים איזשהו שינוי במהלך. בויקרא ראינו שאסור לאכול, אסור, מי ששחט דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך. בדברים אנחנו רואים משהו אחר, תראו. דברים נכנסים לארץ ישראל, הם כבר לא במדבר, אין משכן, יקריבו את בית המקדש שישב בירושלים, נכנסים לארץ ישראל. כי ירחיב אדוני אלוהיך את גבולך כאשר דיבר לך. ואמרת, בוא תראו את הלשון פה, ואמרת אוכלה בשר. כי תאווה, אתם זוכרים? קברות התאווה, תאווה, כי תאווה נפשך לאכול בשר. בכל עבת נפשך לאכול בשר. הרב משה אלינגר, שמעתי אותו אומר, התורה, מה אמרה פה כמעט? אמרה לך, תחנק. מי שמבין את הלשון התורנית של התורה, ככה אמר. הרב קוק אמר, יש כאן גערת חכם. תראה, התורה גוערת בך, אתה לא מבין? אידיוט כאילו. לפעמים, בן אדם מבין בן שיח, בן אדם לחברו מבין שאומרים לו משהו. מבין, לא צריך. ואומר איתך ככה, בלשונות כאלה. ואז אחרי כל ההגבלות האלה תאווה ובכל נפשך ותאווה ו... הגעת לרמה כזאת אתה אומר בסדר אתה לא צריך כמו שאמרנו מקודם ללכת עד בית המקדש ורק שמה לאכול וזבחת מבקרך ומצונך אשר אדוני נתן לך כאשר ציוותיך ואכלת בשעריך בכל לבת נפשך בסדר תשחט ותאכל אתה אומר אוקיי תשחט ותאכל אבל יש סיוג אך כאשר איך תשחט ותאכל אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כמו שאתה אוכל צבי ואייל, כן תאכל לנו, ככה תאכל אותו. מה פירוש אך כאשר תאכל צבי ואייל? בעל הכלי יקר, רבי אפרים, היה, זה לפני 400 שנה, הוא היה ממשיכו של המהר"ל מפראג, אחד מהגדולים. אמר כך, הורש שאין האדם הוא אחר התאוות, כי אם מתוך הרחבה יתרה. נכנסים לארץ ישראל, יש הרחבה, עכשיו בא לו תאווה. וזה מה יביאיך, לידי עשרה, תראו באיזה לשון הוא נוקט. לידי הסרת מסווה הבושה מעל פניך, לא יהיה לך כבר בושה עד שתאמר בפה מלא אוכלה בשר. תראו איך הוא העלה בדעתו, אני משתגע מזה, זה מלפני 400 שנה. איך הוא העלה בדעתו להגיד כזה דבר בכלל? כאילו הוא אומר, האדם, אתה, לא יהיה לך בושה, אתה תגיד כן, אני אוכל בשר. זה מה שהוא אומר. בא על הכלי יקר, ולמה זה דומה? לפריקת עול מלכות שמיים. לאדם השומר הדתי והמצוות יש משהו יותר ברור מלראות כזה דבר? והוא ממשיך. בעל הכלי הקר. על כן כל היום תתהווה תאווה, גם בוש לא תבוש מלומר אוכלה בשר. אתה לא מתבייש להגיד שאתה רוצה לאכול בשר. אז לך, לאדם המקולקל וכו' וכו', ככה, הנני מתיר לך, הרי מה הוא מפרש? הוא מפרש את דברים, מה שראינו עכשיו, נכון? מתיר לך הדבר לא בכל העת, כי אם לפרקים בעת התגברות התאווה. וזה שאמר לך, כאשר יאכל את הצבי ואת האיל, כן תאכלנו, מה הכוונה? פה מסביר בעל הכלי הקר, כמו שכתוב, כי יצוד איש צד חיה עוף. אמרו חז"ל, מה על זה? ללמדך תורה, דרך ארץ. שלא יאכל אדם בשר, כי אם בהזמנה הזאת. אתה רוצה לאכול בשר, לך תצוד. קח עץ בקשת, תתחבא בבוץ, ירד עליך גשם, תחתך מהמיתר, תתאמץ, תצוד. ככה אמרו חז"ל. למה כתוב, כי יצוד צד, אה, צד חיה עוף? חז"ל במסכת חולי ללמדך תורה דרך ארץ, שלא אוכל אדם בשר כי אם בזמן הזאת. אם אתה רוצה לאכול בשר, לך תצוד. עם כל מה שכרוך בזה. אז זה מה שאומר לנו כצבי וכאייל, בעל הכלי הקר, אומר ככה. ביאור הדבר, שאם האדם ירגיל את עצמו לאכול מבהמות שמצויים בביתו, שור, כבש, אלה שנמצאים בביתו, אז מה יקרה איתו? תראו, הוא כאילו ראה את העתיד. כל היום יתאבד אהבה, והרגיל עצמו באכילתו, דבר יום ביומו. זה כאילו תיאוריה בשבילו, הוא, כי הוא לא, זה לפני 400 שנה, זה תיאוריה כאילו בשבילו, הוא אומר, אם ירגיל האדם את עצמו לאכול עם הבהמות שיצויים בביתו, מה יקרה בסוף? הוא יאכל כל יום בשר. בוקר טוב, ברור שהוא יאכל, כולם אוכלים כל יום בשר, לא? אבל אם לא יאכל עד אשר יצוד ביערות ובמדברות, מה שאמרנו כצבי וכאייל, אז יש לו בזה טורח גדול, סכנה וטורח גדול לצודם, אז תשקוט אהבתו. כי אין האכילה שווה בגודל הצער והטורח, לכך נאמר, אך כאשר יאכל את הסביב ואת העיל, כן תאכלנו. זה ההיתר היום שיש לנו בתורה לאכילת בשר, זה ההיתר הדחוק שיש לנו, ובוא נראה עד כמה הוא דחוק, ובוא נראה, חוץ מיקלי יקר, עוד מי אומר לנו על ההיתר הזה, מה זה ההיתר הזה? יותר טוב, 50%, 30%, כמה ההיתר הזה? קודם כל נעשה סיכום כזה, בבראשית, הרצון הראשון, ראינו שהאכילה מן הצומח, זאת אומרת, אסור לאכול בשר, נכון? לאחר המבול אנחנו נראה את זה בהמשך, לא נגענו בזה עכשיו, אני ממש תכף אגע בזה, אבל אנחנו נראה שם מדברי חז"ל שיש שם היתר בזוי. לאחר יציאת מצרים, שזה ספר ויקרא, מה שראינו שאסור לשחוט רק לצורך אה, קורבנות, כן? ותאכל קורבן שלמים, אבל לשחוט לאכילה זה דם שפך, איסור מתעס, זאת אומרת אסור לאכול בשר. ואז בזמן הכניסה לארץ ישראל, מה שראינו את הבעל כלי יקר שמסביר לנו עם קצבי וקעייל, נכון? היתר בזוי. אז על שני האסור, קודם כל רואים פה שלא נוח לתורה בכלל עם האכילת בשר, זה כולם יכולים להסכים עם זה. שני האסור, אנחנו יודעים אסור זה אסור, אין מה לדבר. ספק דאורייתא, יש לנו כלל, שאם זה ספק מהתורה זה לחומרה. כמו בן אדם, ספק זה ככה, אז כל ספק הוא לחומרה. אז ההיתר בזוי, אנחנו צריכים לראות מה זה ההיתר בזוי. זה מה שהתכוננתי לומר, כמו שאמר הכלי הקר על ההיתר בזוי הזה לאכול בשר, בואו נראה מה עוד אומרים על אותו היתר בזוי הזה שאנחנו היום משתמשים בו. לאכול בשר. הרב יוסף אלבו, מהראשונים, אומר כך, הוא מבאר את ההיתר בדיעבד, בדיעבד, לאכילת הבשר, מה שראינו בדברים, עם הכלי הקר. לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר הרע, כמו שהתירה להם יפת תואר, ועל זה הדרך. ספר העיקרי, מאמר שלישי. מה זה יש תואר למי שלא יודע? התורה התירה לאדם, שהוא יוצא למלחמה, לחטוף אישה. מבעלה, מאבא שלה, מאימא שלה, כמו חפץ, ולקחת אותה הביתה. ככה העולם היה נוהג אז. היו לוקחים שלל במלחמות, לא עם ישראל, כולם היו עושים ככה. אז כמו שהתורה התירה לך, הרב אלבו אומר, כמו שהתורה התירה לך לחטוף אישה משדה הקרב ולקחת שלל, בדיוק התירה לך גם לאכול בשר. כן, זה, זה הגבלה, ככה הגבלה שהוא עושה הרב אלבו. בוא נראה עוד דבר שקשור לבשר. אמנם זה שני דברים לא דומים, נבל ברשות התורה זה אדם שמנצל את החוקים שבתורה ללכת נגד התורה, זאת אומרת מנצל את החוק, כאילו, כן? הולך בין, אבל זה לא... אנחנו מדברים על בן סורר ומורה. בן סורר ומורה, אמרו חכמים, הוא חייב מיתה, כן? ממתי הוא חייב? כשאתם רואים פה את השאלה ממתי חייב, וממתי ממתי חייב מיתה. מי שיאכל כמות מסוימת של בשר וישתה כמות מסוימת של יין. מעניין, אנחנו רואים פה את הקישור. של הבשר שנכנס לכאן. רבי יוסי אומר, מנה בשר ולא גיין. זה בבבלי, סנהדרין. רבי זרע אומר, זה חצי מנה. יש מי שסובר שזה 212 גרם, כבר ירדו למידות. שמים את זה על המשקולת. יש מי שסובר שזה 180 גרם? על מה יש מי שסובר 180 גרם? על מה יש מי שסובר 212 גרם? על שהוא חייב מיטה, בן סורר ומורה. עכשיו אנחנו נראה מה שלא דיברנו, איך החלה הדרדרות לאכילת הבשר מהתקופה של נוח, כי הרק עשב שדה נתתי לכם את הכל, שהתורה אומרת, אז בואו נראה את זה. הרב אברבנאל כותב כך, נכון אנחנו ראינו בבראשית שאדם היה בגן עדן, מקום העצים והפרחים והלא שם הכל, אז הוא כותב, ככה הוא פותח, אדם היה בגן עדן, מקום העצים והפירות וכולי וכולי, כמו שאר. אבל נוח ובניו יצאו מהתיבה, היה מבול, נכון? היה משהו שיצאו מהתיבה? מבול, אין כלום, שלחו את היונה הרי, שהיא תחזור, נכון? עד שהיא תמצא מקום לנחות עליו. אז מה יאכלו? אז הוא כותב, לא היה לא עשב הארץ ולא פרי. ואם היו מייחלים לאכול עד שיזרעו שדות ויטעו כרמים, ימותו ברעב. שמוח הגיוני היה לו, נכון? ולכן התיר להם אכילת הבשר. וככה מלבים גם כותב. כמו הרב אברבנאל, המלבים גם כותב ככה. למה התיר להם אכילת הבשר בנוח? בגלל שלא היה להם מה לאכול. אבל... נפשו לא נחה עם זה, הוא ירגיש שזה תירוץ לא מספיק טוב, והוא ממשיך וזה הלשון שלו, והיותר נכון אצלי הוא אומר כן, זה נכון, זה תירוץ הגיוני, אבל יש לי תירוץ יותר נכון וכך הוא אומר והיותר נכון אצלי בדרוש הזה הוא שנאסר הבשר לאדם לאדם הראשון, נכון הוא נאסר אמרנו? למה? מפני שלמותו, שהוא טוב והותר לנוח ובניו, מפני מה? רשעת טבעם איזה מסקנה יש לנו פה? והאדם שטבעו רשע הותר הבשר לאכילה, זה מה שאומר הרב אברבנאל, לאדם שטבעו טוב, אסור. והוא מבאר את זה, למה? הוא ביאור זה, זה. זה, כי הזנת האדם מן הצמחים היא טובה וכולי וכולי, אבל מזון הבשר, כמו שהרב אלבו אמר, אותו דבר, הוא מוליד דם רותח ונוטה ומוכן לאכזריות וכולי וכולי, ומביא מהרה אל המוות, תראו באיזה אנטי הוא מדבר על זה. מלבד מה שהם אמרו בהריגת בעלי חיים וכולי, וברצות השם לאשר דרכי האדם הראשון. להדריכו במעגלי צדק, אתה רוצה לעבוד את השם? אתה רוצה להתקרב להשם, להדריכו במעגלי צדק ולהגיע לשלמות? אז ציווה עליו שיתפרנס מהצמחים היותר שלמים ולא מבשר, כך אומר הרב. ואז הוא אומר ככה, וכאשר החל האדם לרוב ורעו, הדור של נוח, כן? שעשו חטאים ורעו, הרי למה השם רצה להביא את המבול? בגלל החטאים שהם עשו. עד שנתחייבו כליה בימי דור המבול. ראה שמתברך שלא הייתה הנהגה טובה אשר נתן להם הוא העילה ולכן התיר הבשר לנוח ולזרוע למה הוא התיר להם? כאומר מה? זה הלשון שלו, כאומר יאכלו מה שתרצו בין מן הצמחים בין מן הבשר כערק עשב נתתי לכם את הכל לפי שכבר אין תקנה ברוע תכונתכם שתתוקן על ידי הנהגה כי אם על ידי העונש עד כאן לשון הרב כאילו סוג של ייאוש תאכל מה? אני אדבר איתכם בשפת המקל מעכשיו לא בשפת התזונה כך אומר הרב. ותראו פה משהו פלא פלאים, ממש חזק. בבראשית, אחרי כערק עשב נתתי לכם את הכל, המשך הפסוק, ואח את אדימכם לנפשותיכם אדרוש. מה זה קשור? אך אדימכם לנפשותיכם אדרוש, זה שאני אומר, אם תהרוג מישהו, אתה תעמוד על זה בדין. מה זה קשור? וזה באותו פסוק. כתוב, כערק עשב נתתי לכם את הכל, אך אדימכם לנפשותיכם אדרוש. תראו מה מבאר פה הרב. בישעיהו, יש לנו באריה כבקר יאכל תבן, נכון? אז הוא אומר למה אריה כבקר יאכל תבן? אז הוא מסביר. כי אכילת הבשר תוליד בבעלי החיים אכזריות ותכונה רעה. וכן כאשר נתן השם לנוח רשות לאכול הבשר, מה אמר מיד? ואחד עמכם לנפשותיכם את ראש. יש פה מה שנקרא שבן אדם חכם אומר ועוד, וחצי דבר איני רוצה להוסיף. זה לשון נקייה כאילו של חכמים שלא רוצים. שתבין זה מוביל אותך לרצח. זה מה שהוא אומר פה חד משמעית. מפני האכזריות והזדון שתוליד אכילתם. כך מקשר את זה הרב כאן. הוא אומר, כמו שאריה טורף, ואני אומר לו בסופו של דבר שתאכל תבן, בנביא ישעיהו, ואריה כבקר יאכל תבן, כי הוא נותן לו, גם במקרה שלנו של נוח הוא אומר, הוא, מה אומר במקרה שלנו? תאכל מה שאתה רוצה, כי הרג כסף נתתי לכם את הכל, אך אדמכם לנפשותיכם את תיזהר, אני, אתם תיתנו את הדין על כל רצח שאתם תעשו, כבל את זה באכילת הבשר. כך אומר הרב. בואו נעשה סיכום קצר. למדנו שהרצון והכוונה הראשונה בתורה זה טבעונות, ראינו את זה. למדנו לא נוח לתורה עם אכילת בשר ומה שהותר זה לאדם המקולקל ובדיעבד, כמו הדוגמה שהבאנו, ההיתר של אשת יפה תואר. למדנו שאין מקור לשמחה בבשר, רק בבית המקדש, ראינו את זה. למדנו שמטרת עבודת הקורבנות הייתה רק לבדל את עם ישראל מעבודת אלילים. למדנו הלכה פסוקה. בדין שחיטה מקובלת כיום, שיש בה איסור של צער בעלי חיים, נכון? אסור לשחוט עוף בפני עוף, אתם זוכרים? איסור בהמה בפני בהמה וכו', ויותר מזה גם בהמשך. הבאנו את דברי חז"ל ושבח האכילה מן הצומח, למדנו שחלב וביצים וכל זה, מגיעים אלינו תוך איסור חמור וחל עליהם דין של איסור רכישה, איסור מסייע בדבר עבירה, נכון? עכשיו, יבוא מישהו ויגיד, זה חכמולוג גדול. למה? הוא סיפר לכם התורה, הוא יודע לספר ככה יפה, טוב מאוד, אבל התורה היא שבעים פ איך אני יודע שדרשתי היום את התורה בצורה הכי נכונה, הכי נכונה שיש ואמיתית? יש לי כלל אחד רק שאני יודע. הכלל הזה מחז"ל. שימו לב מכמה מקורות. תלמוד בבלי קידושין, מסכת אבוד, בבלי יומה, בבלי שבת. תראו כמה. מה אמרו? תנו רבנן, למדו חכמים ושמתם, דרשו על המילה ושמתם, שמתם למשלה תורה כשם חיים. שם של חיים למשלה תורה, לא שם של מיתה. עכשיו, בדבריי שלמדתי, דרשתי על חיים, על חיים, לא על שחיטה, לא על הריגה, נכון? מרבה בשר, מרבה רימה, מרבה תורה, מרבה חיים. אמר רבי יהושע בן לוי, מה זה שכתוב וזאת התורה אשר שם משה? אם הוא זכה, נעשית לו שם חיים. לא זכה, אותה תורה, אותה תורה, נעשית לו שם מיטה. הוא הולך להרוג בשם האלה, אנחנו רואים את הדברים האלה היום. כמו שאומרים, שאומרים לגבר על אישה, אם הוא זכה היא תהיה מלכה, תפנק אותו, לא זכה, יתמרר לו את החיים, ככה אומר על התורה. אם הוא זכה, זכה, בלוטו, לא משנה מה זכה, בסדר? זכה. התורה, היא תהיה לו שם חיים, הוא יראה רק אהבה ורק לעזור ולא להרוג, ולא להרוג ולא לפגוע, זה מה שאמרו פה. אבל אם הוא לא זכה, אותה תורה בדיוק תהיה לו שם איתה, להרוג בשם השם, בן אדם ובן בעל חי וכולי. אמר רב חננאל בר פפא, גם דברי תורה יש בהם להמית, ולהחיות. מה דרשנו עכשיו, להחיות או להמית? דרשנו להחיות. אז אני יודע שאני בפנים הנכונות של התורה. אני יודע את זה. אנחנו בשק... מסיימים בשקופית האחרונה. אני רוצה לומר, השקופית הזאת לבדה מספיקה מכל השקופיות שראינו קודם. לאדם שומר מצוות, כשמפעיל את ההיגיון, לא צריך את כל השיעור. הוא אומר, רגע, רגע, רגע. בראשית זה טבעונות, נכון? ככה השם ברא את העולם, אין מי שחולד בזה, כל הראשונים, כולם מפרשים את זה ככה. חזון אחרית הימים זה טבעונות, זאת אומרת זה המקום הנכסף. אז למה לי לא לרצות להיות במקום הזה? ככה היה בהתחלה וככה בסוף. למה לי לדשדש באמצע? כאילו אנחנו רואים את זה כאן. נסיים באווירה טובה עם החזון אחרית הימים, נקרא אותו, של הנביא ישעיהו, וגר זאב עם כבש, איך אומרים, החלי שנזכה ליום הזה, וגר זאב עם כבש ונמר עם גדיר בת. ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם. ילד קטן לוקח אותם, כמו צאן. ופרה ודוב תראיינה יחדיו. ירבצו ילדיהן, ילדים שלהם ביחד, יובר יהיה כבקר יאכל תבן. ושאישה יונק, ילד קטן יונק, על חור פטן, על המאורה של הנחש, ועל מאורה צפעוני, גמול ידו עדה. הגמול, היד שלו תהיה בתוך המאורה של הנחש. לא יקרה לו כלום. לא ירעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, גם בבעלי חיים. למה? כי מלאה הארץ דע כמים לים מכסים. תודה רבה לכולם.